השבוע הזאת אנחנו נקרא פרשת תרומה, אבל יש לנו גם פרשת זכור השבת הזאת, שזה שבת שלפני הפורים, אז אנחנו נקרא שבת פרשת זכור. זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך, בצאתכם ממצרים. קראת את הלשון של הפסוקים ככה מבפנים. זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך וצאתכם ממצרים אשר קרחה בדרך ויזנב לך כל הנחשלים אחריך ואתה עייף ויגע ולא ירא אלוהים. מי לא ירא אלוהים? עמלק. והיה והניח אדוני אלוהיך לך מכל אויביך מסביב בארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה לרשתה, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים לא תשכח. זה כל הקריאה של פרשת זכור, שהיא מצוות עשה מדאורייתא, לזכור ולא לשכוח. מה? מעשה עמלק. מה רצה עמלק הזה? קרחה בדרך. מה הוא רצה? קרחה מלשון קרי, טומאה. קרחה מלשון קרירות, כמו שהמדרש אומר. רש"י מביא את זה. משל לאמבטיה רותחת, שכולם פחדו להיכנס אליה, עד שבא איזה שוטה אחד וכזה, קפץ בפנים וקירר את האמבטיה. מה זה קירר את האמבטיה? מה אמבטיה אם אתה קרח כי הוא נכנס? לא, מה זה קירר? הוא קירר את האנשים. והנה הוא מסוגל, גם אני יכול. כשעם ישראל יצאו ממצרים, כל העולם פחד מעם ישראל, פחד מהבורא יתברך. שמעו העמים ירגזון. חיל, אחז יושב בפלה של חיל, זה רעדה. אז נבלו אלופי אדום. אלה מואב יוחזה מורעד, נמוגו כל יושבי כנען. תיפול עליהם מטה ופחד. בגדול זה רווחה ידמו כאבן. כולם פחדו, כולם יראו. ובא השוטה הזה וקירר את האמבטיה. חז"ל אומרים, עמלק לא היה בה. עד היום כל העולם היה פוחד מעם ישראל פחד מוות. תארו לעצמכם. השוטה הזה בא וקירר את האמבטיה. אבל זו לא הנקודה. הנקודה היא לא אנחנו. הנקודה היא זה כבוד השם. ותראו רבותיי, מה זה בורא עולם? הוא מוחה על כבודנו. הוא כועס על עמלק, על מה שהוא עשה, הוא מוחה על כבודם של ישראל. דבר אחד אתה בעם ישראל. בוודאי שכתוצאה מזה, זה בא בשביל, הם באו לפגוע בכבוד השם. אנחנו מוחים על כבוד השם יתברך. מה הוא קירר בעולם? את האמונה בבורא. לא, זה מקרה, נו מה, קריאת ים סוף, זה מקרה. היה בשפע שקע ברומטרי, היה גאות ושפל. יש מלא עמלקים כאלה היום, זאת אומרת, עמלק לא נכחד, לצערנו. לפחות המורשת שלו, של הרשעים האלה, נשארה עד היום. בהרבה הרבה בני אדם מוזרים, שונים ומשונים, שהולכים ועושים מהתורה צחוק ועידון. שעושים מהבורא יתברך, חס ושלום, זה לא להאמין. זה לא להאמין איזה תעוזה, אני לא יודע איך להגדיר את המילים האלה, באמת אין לי מילים להוציא כדי להגדיר את הגודל של הפשיעה הזאת, שאדם הולך ומעיז כלפי מעלה, מעיז כלפי מעלה, כלפי מי שאמר והיה העולם, מה המטרה שלך כאילו? מה אתה רוצה? מה אתה מחפש? איזה מטרה יכולה להיות רבותיי בלהפריע, בלהציק, בלהזיק? אנשים שומרים את התורה, עושים את שלהם, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? שום כלום. לקרר את האמבטיה. מה אכפת לרבותיי לכל מיני אנשים כאלה ואחרים שאני יושב ועוסק בתורה, שהחרדים יושבים ועוסקים בתורה, שהחרדים לומדים תורה, שהחרדים מלמדים את בניהם תורה, שיש להם מורשת, שיש להם מסורת, שגם אתה היית צריך להיות כזה. אז זה שאתה בחרת להיות לא כזה, זה טעות אצלך? שאתה תקום עליהם? הרי עמלק בעצמו היה צריך להיות בעצמו גם ירא כמו כל העולם. הוא עצמו היה צריך להיזהר מהבורא יתברך, כי כל עם ועם ולשון יודעים שהבורא יתברך ברא את עולמו.
כולם ראו את הניסים הגדולים האלה של קריאת ים סוף, את כל הניסים שהיו לעם ישראל במצרים, את כל המכות שקיבל פרעה, את הקולות והברקים במעמד הר סיני. מה הולך כאן? מה הרעיון הזה? בני אדם באים ומפריד לאחרים ומרחיקים אותם מהשם. מה הולך כאן? מה באמת המניע של הדבר הזה? אך פת לך שם לומדים תורה, עוסקים בתורה, הם מפריעים לך, הם עושים רעש, מה הם עושים? נשים תוך הבית כנסת, לבית מדרש, לומדים את הלימודים שלהם בשקט, הולכים הביתה, מה? הם נוסעים בשבת, מה הם עושים רעש, הם הולכים עם מכוניות עם ווליום. אם יש מישהו שעושה רעש, רבותיי, זה רק ההפך. זה הפוך, זה בעולם החילוני, שיוצאים מכדורגל איזה רעש יש. מכוניות ברחוב, פא, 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 בלגנים, ומכות, וכללות. כל מאורע כזה או אחר, בחורים צעירים, זה ווליום. בעולם התורה תראה דברים כאלה, נושאים מכוניות ספורט, ווליום, שטויות, בלבולים, שם הזה, שדומה, מה, הם לא מפריעים לאף אחד, רבותיי, חיים לכם אתם בשקט. הפוך, בשבת הם לא מפריעים לך. בזכותם בשבת לחילוני יש כביש פתוח. הם לא נושאים בשבת, הם נותנים לך, בכיפור, בכלל מי שנוסע בכיפור, ירחם השם ישמו ויציל, לכל הארץ פתוחה לפניו. מה אתה רוצה? מה, כאילו, מה הם מפריעים לך? הם הכי לא מפריעים בעולם. בא לו עכשיו לעבוד את השם, יש לך בעיה עם זה. אתה בא לך ללכת, לא יודע מה לעשות, בשביל מה חפה מה לעשות. לא, זה מעצבן אותו. הוא לא מסוגל לראות את מלכות השם. הוא לא מסוגל לראות אמת. זה מרגיז אותו. זה מציק לו. קרחה בדרך. הוא אומר לך, תשמע, כל מקרה. קרחה מלשון מקרה. עזוב. אין מקרה, אין. סתם, אתה יודע, צירוף מקרים. כל מיני מילים שלוקחות את צי הרצינות והופכות אותו לליצנות. מה זה להגיד צירוף מקרים? מה זה להגיד צירוף מקרים? למה? זה נס שפגשתי אותך עכשיו, בדיוק צריך אותך. זה נס, השם שלח אותך לכאן. הילכו שיניים יחדיו, אומר הנביא, בלתי אם נועדו. יש מציאות שהם הלכו ביחד, אם השם לא הועיד אותם להיפגש עם השם. מה הולך כאן? יש כאן, רבותיי, מגמה של בני אדם שנולדו, וכל מהותם היא להפריע ולהכחיש את מציאות השם. מה אני אמור לעשות מנגד? אומר הקדוש ברוך הוא, זכור את השם. לא די שלא תשכח. לא לשכוח זה לא לשכוח, זה בלב. כתוב בסוף, לא תשכח. מה זה זכור? בפה. שצריך לקרוא את הקריאה הזאת מתוך ספר התורה, וזה קריאה מדאורייתא. כי אין השם שלם, ואין כיסאו של השם שלם, עד שימחה זרעו של עמלק. שנאמר, כי יד על כס יד. יד על כס, כס. למה כס לא כיסא? א' איננה. יא, למה יוד כה? למה לא יוד כה וו כה? וו כה איננו. אין השם שלם ואין הכיסא שלם עד שימחה זרעו של עמלק. היה כאן מישהו שניסה לפגוע בכיסא המלך. היה כאן מישהו שניסה לפגוע בשמו של המלך. אז מה? מה תפקידי אני? למחות את זרעו של עמלק. אבל אני לא יודע היום מי זה עמלק, שתדע. אבל בינתיים מה העבודה שלי? רבותיי, העבודה שלי זה למחות את זרעו של עמלק, העמלק שבתוכנו. לכל אחד ואחד מאיתנו, רבותיי, נכנס לתוך הלב ועמלק. עמלקי יושב בתוך הארץ, העמלק יושב בארץ הנגב, ארץ שהיא נגובה מתורה, ארץ שהיא נגובה ממצוות ומעשים טובים. זה מקום פנימי בלב שיש לנו איזה עמלק. זה מקרה. ויש קרירות כזאת של קרחה בדרך, קרח אותך בעבודה הזו. בשביל מה אתה צריך ללכת לשבת תפילה? בשביל מה אתה צריך ללכת לשיעור? תנוח היום. לקרר אותך בדרך של העבודה שלך, את המורה יברך. לקחת אותך, רבותיי, מהמעלה הגדולה שלך ולראות אותך לשאול תחתית, ותמיד לתת לך את ההרגשה שאתה כלום ואתה לא שווה ומאלה לא יצא ממך שום דבר. זה אותו המלך שמקרר אותך בעבודה. ומראה לך כאילו הכל מקרה. וזה אחד תפור בשני. תשמע, זה מקרה שהצלחת אתמול. במקרה הצלחת, אבל אתה באמת על הפנים. כל מהותו להראות לך שאתה לא שווה כלום.
ומזה הוא ילך ויקבור אותך, ויעשה אותך כזה קטן עד שאתה תזרוק את הכל. תלמד להעריך את עצמך. תלמד להעריך את המעלה שלך, שאתה בן של מלך. הקדוש ברוך הוא בא בכבודו בעצמו ואומר במצרים, ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה אני ולא מלאך, אני ולא שרף. למה לא תתקרר דעתי עד שאני בעצמי אכה באלה שיקרו בבנים שלי? זה כמו אחד שאומר שפיצצו את הילד שלו, אז מי שאומר, אני אל תדאג, אני אפוצץ אותם. אז תן לי עד שאני לא אפוצץ אותו בידיים שלי, אני לא ארגע. כך אומר הקדוש ברוך הוא. אז אנחנו צריכים לדעת את גודל האהבה של הקדוש ברוך הוא אלינו. ואיפה? במצרים! איפה הקדוש ברוך הוא לקח אותנו? שהיינו צדיקים גדולים. אתם יודעים מה היינו במצרים? מה היינו במצרים? עובדי עבודה זרה! עירום ועריה! לא, בלי מצווה, בלי כלום! גמורים! ושם הקדוש ברוך הוא קורא לנו בני בכורי ישראל. אתם שומעים את זה? איזה גודל האהבה יש לקדוש ברוך הוא לבניו? ומה המלך אומר לך? אתה קטן. גם כשאני קטן אני גדול. גם כשאני מלא עבירות, הקדוש ברוך הוא שוב ובנים שובבים, אפילו בשעה שהם שובבים קוראים בנים, אמר רבי מאיר בעל הנס. הוא מנסה להפוך אותך לכלום, הוא מנסה להרוס לך את התדמית האישית שלך, לתת לך להרגיש שאין לך סיכוי. רוב האנשים רבותיי שנופלים מהתורה זה המלא כזה. אתה לא שווה, אתה לא יודע ללמוד, אתה לא מתפלל טוב, מה אתה שווה, מי לא יוצא ממך שום דבר. עזוב, פחות תהנה מהעולם הזה. עזוב, אתה לא מבין שאתה לא תהיה רב. אתה לא מבין שאתה לא תהיה תלמיד חכם. אתה לא מבין שאתה סתם. כמה שקר יש בדבר הזה. זה כל זה שקר אחד גדול. שקר אחד גדול. ואנחנו שומעים לו. יש אחד מהממרות החסידיות יפה שאומרת, אנחנו אומרים באשכיבנו, והסר השטן מלפנינו ומאחרינו. מה זה, מי שעומד מאחוריי, מלפנינו, צדדיי, עומד אחד, שתיים, שלוש, מה זה, זה מעבוין. מה זה, מלפנינו, מאחרינו, צדדינו, מה זה? הוא אומר ככה, מלפנינו זה לפני העבירה. אתה יודע, לפני שאתה הולך לעשות חס ושלום, יהודי בא לפניו עבירה, והיה צריך רם פתר אותו לעשות. אבל אני יודע שלא, אסור, מה זאת אומרת, זה עבירה. מה אומר לך יצרה? יאללה, נו. זה לא נורא, עבירה אחת. זה בטל בשישים. כלום, תעשה, ואין כך כלום. תאמין לי, תאמין לי, השם יבטל לך, אני אומר לך, השם יבטל לך, אל תפעל, יכול לעשות. תה, פעם אחת, אתה יודע, להנות, מה יש? טוב, הולך עושה את העבירה חס ושלום בר מינן נופל, אחרי העבירה באה לבית שרה, אתה גמור, אתה יודע. אתה יודע שאין לך חלק לעולם הבא. אתה יודע שאתה מרוסק, שם, אתה לא מבין מה זה איתה. מה, אסמק, לפני זה מה אמרת לי? זה כלום, מה אתה אומר עכשיו? אין לך תקנה. זוהי העבודה שלו, לתת לך להבין שאתה כזה קטן. אתם יודעים מה אומר הבעל שם טוב? תקשיבו טוב למילים הבאות. רבי ישראל בעל שם טוב, זכותו הגן על כל ישראל. כל מילה שלו זה פצצת הטוב. אומר הבעל שם טוב הקדוש, דע לך, שהיצר הרע לא רוצה את העבירה. עבירה? לא שעשית עבירה. זה נורא והיום, אבל אפשר לעשות תשובה. את העבירה הוא לא רוצה. הוא אומר אפילו כשהוא, תשמעו איזה מילים, כשהוא נותן לך לעשות עבירה, הוא אפילו לוקח סיכון. למה יכול להיות שאם תעשה עבירה, ואחרי זה תעשה על זה תשובה מאהבה, זה הפך עוד למצווה אפילו. אז לא כדאי לו להחדיר אותך. אתה יודע מה הוא רוצה בעבירה? לא את העבירה. את היום שאחרי. את היום שאחרי, אתה יודע מה זה? זה הקרחה בדרך, זה המלאק הזה. נו, אתה יודע מה אתה שווה? מה אתה מצחק אותה דתי? אתה לא שווה כלום. פה, כשהוא מקטין אותך, עכשיו הוא יכול לקחת אותך כבר לכל העבירות, כולך שלא. אם אתה שומע לא, תפלת. אתה יודע מה אתה צריך להגיד לו? נכון. חטאתי, עוויתי, פשעתי, אני עומד ועושה וידוי, מבקש בקשה חוץ סליחה. אני מקבל עצמי לאבא שזה לא יקרה, ואני מכאן קם ומתחיל מההתחלה. ואני לא מתייאש. שבע יפול צדיק. וקם. אתם יודעים מה זה שבע יפול צדיק? אז אומרים חזן, זה לא שבע, זה 700, 7,000 גם. כל פעם שיפול יקום. אבל רשעים נופלים פעם אחת וזהו. נעצר. אני לא נבן מנפילות. רבותיי, אתם ראיתם פעם לוחם? שמעתם פעם על לוחמים? מה, הוא נופל בקרב ועושה, איי, לוחם? זה כן הקוקייה הזה.
זה, זה לוחם, זה, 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 זה בטטה. לוחם נופל, קם, קבל מכה, יורד לו, דם ממשיך לרוץ. היו לוחמים שסיפרו עליהם שקיבלו חור, קיבלו כדור בקנה. אחד היו קוראים לו, כמדומני, דד, לא זוכר מי זה היה. הוא רץ, הוא הולך לנשום, היה ברוך לו אוויר, היה שם את האצבע שלו על החור, ורץ עם הרבה, ממשיך לראות. אנשים בלי יד, בלי רגל, לוחמים, עד טיפת דמה מהאחרונה. זה נקרא לוחם. הוא לא מבטא. רבותיי, ליצר הרע, לא אומרים אף פעם כן. תמיד אומרים לו לא. הוא נלחם בך? דע לך מה שהוא אומר? מה אומר יצר הרע? תגיד את זה. אומר לך, אין לך תקנה? תדע לך שיש לך אחר בתקנה. תדע לך. הוא אומר לך, זה עבירה? אומר לך, זה מצווה גדולה? לא יקרה לך כלום? תדע לך שכן יקרה לך. הכל הפוך. אל תקשיבו. וזה המלאק הזה. רבותיי, תדעו לכם, השיטה הכי טובה בעולם שהוא עובד עליה, ככה בדרך. אתם יודעים שמישהו רוצה להילחם באיזה מדינה, היום כבר מבינים בעולם שמלחמה לא מתחילה רק בכלי הנשק. המלחמה הפסיכולוגית היא הרבה יותר גדולה מהמלחמה בנשקים. כולם מבינים את זה. כמה שיש לך יותר דעת קל ויש לך יותר כוח, בקטע הזה, וואו, אתה על הסוס. אתה על הסוס. חז"ל אומרים, היו יוצאים למלחמות בזמנם, אתם יודעים מה היו עושים? לפעמים עם קטן, היו מביאים פחים של זיתים, היו מביאים פחים, קדרות, פום פום, עושים רעש. שאתה, הוא שם המסכן מהפחד, רק מהרעש, חושב יודע איזה מיליונים הגיעו. אין שם כלום. רק המורך הזה שנכנס להם בלב, זה הולך הצבא. צבא, רבותיי, לא תלוי בנשק. הוא תלוי באמביציה. כמה רוח קרבית יש ללוחמים שם. כמה הם עזי נפש. כמה הם לא מבטרים. יכול להיות צבא עם אחלה נשק, אבל פחדנים, והשניים עם קצת יקרעו אותם, לא ישירו מהם מסרים לפנית. במה זה תלוי? בתעוזה שלך. רבותיי, תדעו לכם, עז פנים לגיהנם. אבל תדעו לכם שצריך עזות קדושה. בקדושה צריך עזות. ולא ליפול, ולא להיכנע, ולא לפחד, ולא להתרגש, ולהמשיך הלאה. וזה המלחמה. וזו העבודה. כאלה חוזרים בתשובה, נבהלים מכל עלי נידף. כל נפילה שהם נופלים, הם לא קמים אחרי זה. מה יהיה, אני לא שווה כלום, תראה איך נפלתי. אז נפלת, תקום. מה אתה מבלבל את המוח? אז נפלת, תקום. דוד המלך אומר, כי נפלתי, קמתי. כי יושב בחושך השם אור, חז"ל אומרים, אם לא נפלתי, לא קמתי. אם לא הייתי נופל, לא הייתי קם. אז הירידה היא סיבה לעלייה. אם לא ישבתי בחושך, השם לא היה אור לי. אז החושך הוא סיבת האור. אז נפלת, אז כלום. אתם יודעים מה הסיבה שהאדם לא משלים עם נפילה? כי הוא גאוותן. מה? אני נפלתי? אני? אתה? מי ישמע מי אתה? דוד המלך נפל. קין נפל. גדולי עולם נפלו. ואז מה? הם עצרו באמצע הדרך? דוד המלך אמר, חטאתי. עשה תשובה. ודוד המלך, נאום דוד בנו ישי. הוא נאום הגבר, הוא קם על. אומרים כזה מה זה הוא קם על? שהקים עולה של תשובה. דוד המלך נקרא הקים עולה של תשובה. אני לא מצליח להבין, מה זה הקים עולה של תשובה? לפני דוד לא עשו תשובה? דוד הוא קים עולה של תשובה. מלא בעלי תשובה בעולם, לפני דוד, הרבה. מה זה? רבותיי, הקים עולה של תשובה, פירושו של דבר, שהוא הקים עולה של תשובה, הוא נתן כוח גם למי שמרגיש נפילה כל כך גדולה, כל כך איומה. והוא לא ויתר והוא קם ועלה, וכולם בזו לו. הוא הולך ברחוב, היו אומרים לו נואף. חז"ל אומרים, דוד המלך היה נכנס לבית המדרש. דוד המלך היה... דוד המלך היה תלמיד חכם ענק, מפחיד. הגמרא אומרת שדוד המלך עליו נאמר הלכה כמותו בכל מקום. הלכה כמותו בכל מקום, השם עימו שהלכה כמותו בכל מקום. ויהי דוד לכל דרכיו משכיל, ואדוני עימו שהלכה כמותו בכל מקום. אתם תופסים מה שזה? הלכה כמותו בכל מקום, אתם מבינים על מה מדובר? הגאונות של דוד המלך בתורה זה היה משהו לא נתפס. תלימוד תורה שלו היה
עד לקלוט הנשימה. דוד המלך היה יושן, אתם יודעים כמה יושן בלילה? שיטין נשמין כשנת הסוס, בתור מלך. אתם יודעים כמה יושן? 60 נשימות. יש בזה דעות בהלכה כמה זה, 3 דקות. אמן דאמר הכי מרחיק אומר שזה חצי שעה. זה מה שהיושן מלך, שעסוק במיליון דברים ביום, היא ממש 30 דקות. אני אומר לכם לפי הדעה המחמירה. לא היה יושן יותר משיטין נשמין, כשנת הסוס. היה יושן, והנבל היה ליד המיטה שלו, הוא ראה הנבל וכינו, הוא הכבודי, הוא ראה הנבל וכינו, העיר השחר. היה שם את הנבל, היה מגיע חצות לילה, הנבל היה מתחיל לנגן, מתעורר, מתחיל לעסוק בתורה. זה דוד המלך. העיר השחר, אני מעורר השחר, ולא השחר מעורר אותי. אתם מבינים, כאילו, דוד אומר לשחר, נו, קום, יאללה. אתם שומעים על מה אני מדבר? זה דוד המלך. נתפס. אותו דוד המלך נכנס לבית המדרש. דואג ואחיתופל שהיו ענקים בתורה. ענקים בתורה. אין לנו מושג מי זה דואג ואחיתופל. חז"ל אומרים שכל חכמי ישראל היו נחשבים לפניהם כקליפת השום. אין לנו מושג מי זה דואג ואחיתופל. היו דורשים במגדל הפורח באוויר. יעני הדברים הכי גבוהים בקבלה היו דורשים בהם. אין לנו השגה. אותם דואג ואחיתופל אין להם חנק לעולם הבא. מה הם היו אומרים דוד המלך שהיה נכנס מי שונים אותו? כינו בו. מה הם אמרו לו? אחיתופל? חז"ל אומרים, מי ששואל שאלה את אחיתופל, שואל אותו שאלה, כאילו שואל באורים ותומים. אתם יודעים מה זה אורים ותומים? אתה שואל שאלה, את הקדוש ברוך הוא מקבל תשובה, אותה תשובה תשאל את אחיתופל, אתה מקבל אותה תשובה. אי אפשר להבין מי זה האנשים האלה. אבל הם נפלו. כשדוד היה חסם את המדרש, ללמוד תורה, מה היו דומים, אומרים דוד ואחיתופל בקול רם, היו צועקים. תגיד, מה דינו של הבעל אשת איש? יניש את איש, בכוונה היו צועקים. דוד היה עונה להם. דינו של הבעל אשת איש חייב מיתה, אבל יעשה תשובה ויכפר לו. אבל המלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. כך הוא היה עונה להם, כך הוא היה מספר. דוד היה מבוזה, אבל הוא לא עשה חשבון לכלום. היצר הרע יצחק עליי, אתה תצחק עליי, החברה תצחק עליי, כולם ינסו לקרר אותי, להוריד לי את הרוח מהמפרשים, לגרום לי ליפול. אבל אני בחסדך בטחתי. יגל ליבי בישועתך אשיר על אדוני כי גמל עליי. אני לא נכנס. זה דוד המלך. הוא הקים עולה של תשובה. דוד המלך הקים עולה של תשובה. חז"ל אומרים שיש לנו הרי... יש לנו הרי... שלוש עבירות החמורות שעליהן נאמר יהרג ואל יעבור. הגמרא אומרת שדוד המלך שהשלוש עבירות החמורות הן היחידות שאדם יהרג ואל יעבור. שעה, כל התורה כולה, הם אומרים לו אדם, או תעבור או תהרג, יעבור ואל יהרג. אבל שלוש עבירות החמורות, עבודה זרה, גלות השבות דמים, יהרג ואל יעבור. דוד, יש לנו שלוש אנשים, רבותיי. שלוש אנשים שהיה להם עבירות, שנכשלו בעבירות גדולות. הראשון שנכשל בעולם ברצח זה היה קין. עשה תשובה והתכפר לו. דוד המלך השני, זה היה עניין של אשת איש. זה עריות, הראשון זה שפיכות דמים, שני זה עריות, ויש לנו את מנשה שנכשל בעבודה זרה. חדש ימינו כקדם, קדם ראשי תיבות קין דוד מנשה. אלה השלושה האלה לימדו אותנו סוד. שמע, גם בעבירות האלה שאתה חושב אולי אין להם תשובה, על הכל יש תשובה. אל יקרר אותך יצר, לא משנה במה נפלת אח שלי. תהיה אפילו קין שהרג את אח שלו. הרוצח הראשון בעולם, עשה תשובה והתכפר. דוד המלך עשה תשובה והתכפר. מנצח עשה תשובה והתכפר. סלימן אתה נבן. ודאי שספני העבירה צריך להיזהר, אבל אחרי שנפלת, כן. נקה את עצמך מאבק, תמשיך הלאה. עוד פעם נפלת, עוד פעם קום, עוד פעם, עד שבסוף אתה תעמוד. ותדע לך שהקדוש ברוך הוא מתגאה בך בשמיים, והוא אומר למלאכים, תראו איזה ניסיונות, תראו איך הוא נופל, תראו איך הוא לא מתייאש, תראו איזה בן יש לי, תראו איזה לוחם. השם מתגאה בך כאילו אתה גיבור מלחמה, ואתה גיבור מלחמה. בסוף אתה תעמוד על הרגליים, בסדר, אז נפלת. ויותר טוב נשאר בתוך הבוץ. יש כאלה טוב, עזוב, נפלתי. אז בוא נשאר נפול, נמשיך ליפול וליפול. אחד הלך ברחוב,
נאבד לו $5,000, והיה נשאר לו בכיס עוד 3,000, אז הוא אומר, טוב, יאללה, שהלך שעה 5, יאללה, נזור גם את ה-3. אתה מעבוד, מה זה השטויות האלה? תציל מה שאתה יכול להציל. אז נפלת. אז זה אומר שאתה בן אדם. זה מה שאומר שאתה בן אדם. דוד המלך אומר, ואני לצלע נכון. מישהו יכול להסביר מה זה מילה הזאת, ואני לצלע נכון? צלע, פירושו צליעה, נפילה. אומר דוד המלך, תראה, אני מוכן לנפילות. מה זה אומר? רבותיי, מי שיודע, יש בעולם שיטות לוחמה. קונג פו, ג'ו ג'יצו, ג'ודו, קראטה, לא יודע עוד איזה שמות יש להם. נלחמים, מלמדים אותך שיטות לוחמה. איך להכניע את היריב, איך להכריע אותו, איך להפיל אותו, איך לעשות לו על הארץ תשען, חיה צער תחיה. שים אותה את הרגל על הגרון שלו, ואתה על במותם ותדרוך, אתה זו, זהו, אתה שלי. רבותיי, תלדו לכם, לא לומדים רק איך לתת אגרוף, לא לומדים רק איך לעצור אגרוף, לא לומדים רק לתת ביתה ואיך לתת ברכייה, ואיך לדעת לברוח מכל דבר, להאמין לך עוד דבר מאוד חשוב, אתם יודעים מה? איך נופלים נכון ולא שוברים את העצמות. אם הוא יפיל אותך, לדעת ליפול נכון. זה אחד הדברים הגדולים שמלמדים את האדם, הוא יודע ליפול כמו חתול, בגמישות. אם תיפול כמו שק תפוח אדמה, אתה יכול להתרסק. רבותיי, אחד הדברים בתורה שלומדים זה גם איך נופלים. אני לא רוצה ליפול. אבל בוא תלמד גם איך נופלים, אח שלי. תדע לך, זה גם אחד חלק מהלוחמה שלך. למה מי שיודע ליפול נכון, תראו אותו, נפל בתוך שנייה, עומד על הרגליים. למה אם שאתה על הרצפה, הירים בשנייה מרסק אותך. אתה צריך לדעת איך לעשות, נפלת, איך קמת? קמתי, מחס, מגדרת שם על הרצפה, נרסק אותך. זה השיטה. רבותיי, בתורה צריך לדעת, נפלת, קמת. בתוך שנייה אני קם. אין לי שום עניין להישאר על הרצפה. הפוך, יש לי עניין לא להישאר על הרצפה אפילו רגע. רבותיי, תראו לכם, אסור לנו להיכנע. אנחנו חייבים ללמוד, רבותיי, שאנחנו בני אדם, שאנחנו לא מלאכים, והקדוש ברוך הוא מבין אותנו, כי הוא ידע יצרנו זכור כי עפר. יש כאן אומרים זכור. מה זכור? הוא זוכר יותר טוב ממך. זכור כי עפר אנחנו. זה זכור, זה דבר ידוע שאנחנו עפר. הקדוש ברוך הוא בא בטרוניה עם בריאות, אה? חלילה. לא שהוא מוותר, לא להתבלבל. אל תיפול בעבירה ותגיד שהוא יוותר לי. כל הקדוש ברוך הוא אומר, ותרני ותרו את בני מעד, יחתכו לו את הבטן. לא. הקדוש ברוך הוא רחמן זה כן. שונא, נכון, למי שעושה תשובה. לוותר זה אוי ואבוי. מי שאומר אם כשהקדוש ברוך הוא ותרני, אתה יודע מה הוא עשה? הוא מחק את כל התורה. אתה יכול לעשות כל העבירות, שאני מוותר לך. גיהנום? אין, לא צריך גיהנום, כי הם מוותרים שם. אז מה עשית מהכל? עשית מהכל צחוק ועיתון. לא! הוא יודע יצרנו, הוא מבין אותנו, הכל בסדר. אבל דבר אחד, אל תסכים עם העיוות, אל תסכים עם השקר, אל תסכים עם הנפילה, אל תסכים עם העבירה. אתה חייב להילחם. נלחמת? נפלת? קום, תמשיך הלאה. קום, תמשיך הלאה. אין ייאוש בעולם כלל, שרבי נחמן ברסלב אמר, רבותיי, זה לא חידוש של רבי נחמן. רבי נחמן בסך הכל לקח את בתורה שלו ויעצים דברים שקיימים מאז ומעולם. מה זה ייאוש? ייאוש זה שלא מדעת. מישהו מיואש, הגמרא אומרת, ייאוש שלא מדעת. מה זה אומר? יש דיון בגמרא, מחזרת במסכת בבא מציעא, מחלוקת אביי ורב, ייאוש שלא מדעת, קנה, לא קנה, לא אכנס לזה. אבל המילה, ייאוש שלא מדעת. אם מישהו מתייאש, סימן שאין לו דעת. אם היה לך דעת, לא היה לך אם להתייאש. מה זה מתייאש? אתה חי? אתה עדיין חי? השתבח שם עולד. כל זמן שהנר דולק, שאלת את זה. אתם יודעים מה כתוב? חז"ל אומרים בסרט שבת. טוב כלב החי, מהארי המת. זה מדובר על דוד המלך שנפטר. אני לא אכנס לזה עכשיו מה הגמרא מדברת שם, זה לא קשור אלינו. אבל לקח את הממרה. טוב כלב חי, מהארי המת. זה אומר ככה, מובא בספרים, מה זה טוב כלב חי מהארי המת? אפילו כלב שהוא חי, הרשעים נמשלו לכלב, לכלבים, והכלבים עזי נפש המה. הרשעים נמשלו לכלב, הקיפוני, עדת כלבים הקיפוני כארי ידיים ורגליים. זה נקרא רשעים, קראו להם כלבים. אומר לך, יא חביבי, תקשיב טוב. טוב, כלב חי, אפילו רשע חי, יותר טוב מהארי מצדיק מת. מה? איך אתה אומר דבר כזה? צדיק נפטר,
זהו, מה הוא לקח, זה מה יש. אבל רשע שעדיין חי, יעשה תשובה, יכול לעקוף גם את הצדיק, כי במקום שבעלי תשובה עומדים צדיקים, אומרים, לא יכולים לעמוד. אתה יודע מה הוא יכול לתקן? תקשיבו מה אומר בעל השם טוב הקדוש. מינים. בדור שלי, הוא אמר, בדור שלי, רבותיי, אין לנו מושג מזה בעל השם טוב, אין לנו מושג, זה אי אפשר לתפוס בשכל אנוש. רבותיי, זה פחד אימים, האדם הזה לא שמדרגות הגיע, זה אי אפשר לתפוס בשכל. בעל השם טוב הקדוש אומר, הוא היה יודע שיחת החיות, שיחת עופות, אי אפשר להבין מי זה בעל השם טוב. אין דברים כאלה. בעל השם טוב אומר ככה, תראה, בדור שלי, אני הייתי עושה תיקונים גדולים בעולמות העליונים, תיקונים גדולים, אבל היה אחד שעקף אותי. מי היה יותר מבעל שם טוב בדור שלו? זה היה ענק שבענקים. אומר, אתה יודע מי זה היה? הרשע הכי גדול שהיה בדור שלי. לא הייתה עבירה אחת בתורה שהוא לא עשה אותה. ולהכעיס, יש, הגמרא אומרת, יש מומר לתיאבון ויש מומר להכעיס. מומר לתיאבון זה, אכפת לו, קדוש ברוך הוא, הוא רוצה ליהנות. תביא חזיר, תביא שרימפס, תביא דיונון, תביא תמנון, תביא גיהנם, הוא אוכל. מה זז הוא אוכל? אם זה לא זז, הוא מזיז ואוכל. הכל בולע. יאללה, עבירות עם נשים, עבירות, מה שאתה רוצה הוא עושה. יש אחד יותר גרוע, להכעיס. אתם יודעים מה זה להכעיס? יש לו פה שני חתיכות. חתיכה של היתר, חתיכה של איסור. שניהם אותו טעם, שניהם של פרה. זה של הרב מחפוד, יש הבדל בין טעם של הרב מחפוד לטעם של טרפה. זה של הרב מחפוד, זה של טרף. טרף, גמור. הרי היה בחור, היה חור בנקובה, תבשת, נקובה, כל הטרפות שמופעים בגמרא. טרף. או של נבלה. יש הרבה לא יודעים מה ההבדל בין נבלה לטרפה, ואני אצביר. נבלה נתנבלה בשחיטה. זאת אומרת שחטו אותה ומצאו גם בסכין. או שהשוחט עצמו יטריף אותה. הוא עבר על אחד מהדברים של שיהיה דריסה, חלדה, הגרמה יקרו. הוא מגיד, הוא לחץ במקום לשחוט, שחיטה זה רק ככה, אסור ללחוץ, כמו שחותכים צנון. זה נקרא דריסה, זה טרף. אם הוא עשה אחד מהדברים האלו שיש פגם בסכין, או במה שמתה מעצמה, זה נקרא נבלה. טרפה הייתה שחיטה סוכריה, עם כל הכוונות, סכין לא פגומה, על הכיף וכל הדינים. אבל כשפתחו את הבהמה, גילו שהיא הייתה טרפה. טרפה לא חיה י' בית חודש, כך גמרא אומרת. היא לא תחיה י' בית חודש, היא נקראת כמו מתה. יש לה חור בריאה, יש חור בוושת, חור בכבד, חור... כל הדברים הללו פוסלים בבהמה. זה טרף, אסור לאכול. טוב, אז יש לו שני בשרים, אחד פה ואחד פה. זה כשר למהדרין וזה בר מינן, טרף. אותו טעם, אותו דבר, אותו חלק בבשר. זה סינטה, זה סינטה. זה פילה, זה פילה. תאכל. תביא את הטרף. למה? דווקא. לא רוצה לעשות מה שהוא אומר. זה להכיס. אומר הבעל שם טוב, בדור שלי היה רשע מרושע, שהיה עושה עבירות להכיס. לא הייתה עבירה בתורה שלא עבר עליה. אין עבירה שהוא לא עבר עליה, אבל ברגל גסה, יעני, אני לא מעניין אותי כלום. אומר הבעל שם טוב, הרשע הזה תיקן יותר ממני. הוא אומר, הוא עשה תשובה כל כך גדולה, והוא הצליח לתקן יותר ממני. הוא אומר, למה? תקשיבו טוב מה הוא מסביר, מה זה במקום שמעלה תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם יכולים לעמוד. כשאדם עושה תשובה, אז הוא מעלה ניצוצות קדושה. ניצוצות קדושה הלכו בשבי. חי בלה ויקיינו. הניצוצות קדושה הולכים בשבי. זה גם חלק מהתיקונים. טוב, יש הרבה מה לדבר על זה, אני לא אכנס לזה. אבל צריך לדעת שזה פילי פלאות. יש שם ימה של סדרה אחרה. הם לוקחים הרבה הרבה בשבי אצלה. עכשיו, מה שקורה, כשצדיק עושה תיקון, מאיפה הוא יכול לתקן? באותו אזור שהוא מגיע. נגיד, בוא ניקח סתם בשביל לסבר את האוזן, אם בוא נגיד שזו הכוס הזו והצדיק נמצא פה, אז כל השטח הזה יכול לתקן. פה למטה הוא לא היה, הוא לא נמצא, הוא לא יכול לתקן שם. הרשע הזה, אומר הבעל שם טוב, הגיע למטה, לתחתית. כשהוא תיקן, הוא תיקן למטה ניצוצות קדושה שאני בחיים לא יכולתי להגיע לשם. ועל זה אומר הבעל שם טוב, מקום שבעלי תשובה עומדים, אני נמצא למטה, בתוך הג'יפה, צדיקים, מה הם יכולים לעשות? אני הגעתי לשם. אמר, זה תיקונים הרבה יותר גדולים שלי. אתם שומעים מה שזה? מבין על הרעיון. לפעמים אתה יכול להבין גם למה אחד שנפל למטה, הוא נפל בשביל להציל את האחרים. הוא ירד עמוק כדי שיוכל לעלות את האחרים שתקועים שם. יש נשמות שתקועים שם שנים, והוא הלך והעלה אותה. יש לו כוח. אתם יודעים, זה מזכיר לי. חז"ל אומרים, יש גמרא במסכת קידושין. גמרא אומרת,
שהיה איזה חכם אחד, כדומני זה היה רב דימי, כדומני, הוא היה שם, אז הגמרא אומרת שהוא היה כל כך מחבק, מה מדברת שם, מסכת קידושין על כיבוד אב ואם, כמה המעלה של כיבוד אב ואם, מה המעלה של זה, פשטבח של מולעת. אז הוא בא לתת, אבא שלו אמר לו, תביא לי מים, אז הוא הביא לאבא שלו מים. כשהוא עומד עם המים, בינתיים רואה שאבא שלו נרדם. עמד ליד אבא שלו עם הכוס מים, עד שאבא שלו התעורר. איזה מסירות נפש, תראו איך, איך הוא מכבד את אבא שלו. אז מה יש לי היום דברים כאלה, שיכבדו את ההורים. קודם כל שיביא מים, אחר כך שיעמוד. מי יביא לך, תקח מים, מה אתה רוצה ממני? אין לי כוח, אני עייף. אין דברים כאלה. אין דברים כאלה. הוא עומד לידו, עד שאבא שלו התעורר חצי שעה, הוא עומד עם הכוס ככה. לא זז. אומרת הגמרא, בגלל שעשה מסירות נפש כזאת, התגלה לו חידוש גדול. מה החידוש? אמר ככה. כתוב בפסוק, מזמור לדוד, מזמור לאסף, אלוהים, באו גויים בנחלתך, תימאו את היכל קודשך, שמו את ירושלים ליעים, נתנו את נבלת עבדיך למחל עוף השמיים, בסך חסידיך לחיית הארץ. מה זה? מזמור לדוד? למה אתה אומר מזמור לדוד? מזמור לאסף, אסף כל כך שמח, מנגן, שקרה ככה, כאלה אסונות בחורבן הבית, באו גויים בנחלתך, אתה שמח? מה זה? אז הוא אומר, התחדש לו חידוש. מה החידוש? מזמור, מזמור, על מה המזמור? שהשליך חמתו על עצים ואבנים. כשהשם התברך, היה צריך חס ושלום לחלות חמתו, חס ושלום בבנים שלו. לחלות אותם. במקום כסח אותם, הוא כסח את בית המקדש, ואנחנו נשארנו חיים. תבח שמו לעד. עצים ואבנים. אומרים שם התוספות, שאצל קורח נאמר, תבעו בארץ שעריה. שם כתוב מזמור לאסף, שם הוא אומר, תבעו בארץ שעריה. הוא אומר, על מה אמר מזמור? הוא אומר, אסף היה מבני בניו של קורח. שם כתוב בני קורח מי הם? אסיר ואסף. בני קורח אסיר ואלקנה ואבי אסף. אבי אסף זה אסף. הוא אמר מזמור. על מה? שתבעו בארץ, באדמה תבעו שערי בית המקדש. אמרת... שמח שתעבו שערי בית המקדש, על מה אתה שמח? תקשיבו איזה יופי, תראו מה זה תורה. אומרת הגמרא, אומר התוספות, משל למה הדבר דומה? שפחה אחת הלכה לשאוב מים מהבאר. עכשיו היא הולכת לשאוב מים, שפחה. עניה מרודה, מה יש לה בבית? יש לה איזה קד וחרס, קרעוע כולו, אבל זה כל, זה כל הרכוש שלה, בשבילה זה שווה מיליונים. אין לה, אם זה שואבת מים. הלכה לשאוף מים מהבאר, פאף, נפל לה כאן לתוך הבאר. הייתה יושבת ובוכה. פתאום מגיעה בת המלך עם כד מזהב, ובאה לשאוף מים ונפל לה כד מזהב בפנים. זאת התחילה לרקוד. חרבנו נגילה. מה זה, שוגעת? מה הצמחה שנפל לבת המלך כד מזהב? תעקן אני שמחה. אולי למה? כי גם לי נפל כרגע קד מחרס. יש שנפל לך קד מחרס, אז מראה שנפל לך קד מזהב, קד משוגעת, מה הקשר? לא בגלל זה, לא הבנתם. לא שאני אומרת על הצרת רבים חצי נחמה. צרת רבים נחמת שוטים, זה נחמה. אני שמחה, לפני זה, אם הייתי אומרת למישהו, תשמע, יש לי למטה בתוך הבאר את הקד שלי, מי ירד למטה בשקד חרס? אבל עכשיו שירדו למטה, הביאו את הקד מזהב, גם את שלי יעלו, על הדרך. זה אומר, תביאו בארץ שעריה, אני שמח. אתה יודע למה אני שמח? כי מי שירד למטה להוציא את השערים של בית המקדש, יביא גם את קורח, את סבא שלי. על הדרך יעלו גם אותו. זה דבר נפלא ברד. נשאר אומר מזמור. רבותיי, מי שירד למטה לעומק להוציא זהב, יוציא גם את החרסים בדרך. תדעו לכם, רבותיי, לכל דבר יש סדר בבריאה הזאת. אין סתם נפלתי. שום דבר לא סתם, הכל מתואם, הכל מתועד, הכל זה מאיתו יתברך, אין עוד מלבדו. קרחה בדרך, דרכה של תורה, אתה בדרך של התורה, הוא מקרר אותך. הוא עושה לך קרי, הוא עושה לך טומאה, הוא עושה לך הרגשה של לא שווה, הרגשה של כלומניק, הרגשה של מסכן, לא יצא ממך שום דבר, עזוב זה תפילה זה, הוא צוחק עליך. ויגבה ליבו בדרכי השם, ראותי מול העץ הרע צריך להיות גאוותה. אגיד לו, כן. התפילה שלי אמנם הייתה, אבל בדור הזה זה אתה יודע מה זה להתפלל בדור הזה? אתה יודע מה זה בדור הזה? רק לבוא לבית הכנסת. אתה יודע מה זה בדור הזה? לעמוד ולהתפלל 18.
אתה יודע מה זה לבוא לשיעור? אבל נרדמת, השתבח שמו לעד. כתוב, שלעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא זורק על עם ישראל טל של תחיית המתים. איך המתים קיים מתחייה? על ידי טל. כי טל אורות טליך, וארץ רפאים תפיל. השם טל של תחיה, והמתים קמים. אתם יודעים איך זה יראה? תראה לעצמך ירקונים, הייתם פעם בירקונים, בר מינן? אתם יודעים, זה שם יש רחובות, ומספרים, וקומות. המתים עולים עם העליות, מסכנים. אתם יודעים מה זה? פחד אימים. אתם מתארים לעצמכם, רבותיי, שרק ירקונים אני מדבר. יורד טל של תחיה, פתאום אתה רואה, הכפרים מתפוצצים, אנשים יוצאים מהקבר, מנקים את עצמם, ופתאום כולם יוצאים לך לכביש. מיליונים! פתאום אתה מסתכל משם, אתה רואה מסגול הבאים. פתאום, מי יהוד? מי זה? אתם יודעים מה הולך כאן? אתם מנסים לקלוט את התמונה? אתם יודעים מה יקרה לנו? אנחנו מתעלפים. הנה סבא שלי, הנה סבתא, הנה אח שלי, הנה דוד שלי. היינו כחולמים. אתם תופסים על מה אני מדבר איתכם? זה מטורף. מאיפה הטל של תחייה הזו נוצר? מי מייצר הטל של תחייה? אומרים חז"ל, ממה נוצר של טל של תחייה? מה זה ממה נוצר? השם הוא טל של תחייה. אומרים חז"ל, אדם שלומד תורה, בא לשיעור, אז כן, בא מיום עבודה. אתם יודעים איזה מעלה יש לך שאתה מגיע מלימון יום עבודה, אתה עמוס, אתה עייף, אתה מוסע, צריך את הביתה, להניח את הראש, לנוח, שתות איזה קפה, לאכול משהו, להירגע, להתקלח, הולכת לישון, להתכונן ליום החדש. ואחרי העבודה לפעמים שכאלה באים עם כל הג'יף, הוא יודע אפילו לא להתקלח, למה הוא יודע שאם הוא יתקלח, הוא יתחלק אחר כך למיטה. מי הולך הביתה? אמרה מסכת ברכות אומרת, אוי ואבוי לאדם שאחרי העבודה הולך הביתה. למה? הוא בהתחלה אומר, אני אוכל כמעה, אני אוכל קצת, אשן כמעה, ואחרי זה אני אלמד, ופתאום הוא קם בבוקר. בוקר טוב עולם, מה שלום כולם? אני יורד מהחוטים, הלו? אתה פינוקיו, אתה שם לב איפה אתה? הפסדת ערבית, הפסדת לימוד תורה. לא, לך לבית הכנסת. אז בא כולו מלא ג'יפה, מלא. הוא מתפלל, הוא יושב בשיעור, אבל מה יעשה? הגוף לא מבטר, אתה עייף ומפיל אותך. אז אתה רואה אחד בשיעור, הראש לא נפל על הגמרא. יש כאלה, הוא מקדח, שתפח שמו לעד. מה זה מקדח? מהחברות הכי טובות. קודחים, חבל על הזמן. יש כאלה, מסתכלים עליהם בזלזול. דיר בלאק, אל תסתכל עליו בזלזול. האדם הזה ראוי להרצה, לנשק לו את הראש באמצע שושן. אתה יודע מה הוא עושה? תראה כמה הוא אוהב הוא בא לשיעור. אתה יודע איך השם אוהב אותו? עכשיו יוצא לו רוק, חז"ל אומרים, על הגמרא. הרוק הזה, השם לוקח אותו, עושה מזה טל של תחיית המתים. שמעתם? רוק של אחד שלומד תורה ונפל לו הראש למטה, יוצא לו ריר, מזה נוצר את תחיית המתים. טוב, יש כאלה באים כל יום, יצרים רק תחיית המתים, יצרים טל. אל תגיד, טוב, נשען, נעשה טל. אל תעשה טל, תבוא ללמוד. נפלת, אבל... נהיה לי מתחרושת של טל. תבוא ללמוד. אל תחפש לי את סרטן. הנה, פעלת, אוקיי. אל תזלזל בעצמך. אני סיפרתי להם. הרב קניאבסקי, עליו השלום, לא זה שיהיה בידי לחיים, אבא שלו, סטייפלר. סטייפלר? אם הייתם... היום אנשים אומרים, אני מפחד לעמוד ליד הרב חיים קניאבסקי. שיבדל לחיים, הרב חיים קניאבסקי זה... זה עדין. אתם יודעים מי היה אבא שלו? אם הייתם לומדים, עומדים לידו, הייתם מקבלים שעגה? הייתם רצים עד הבית בלי נעליים מפחד. הוא נותן לך צעקה, היית מת. אמרתי הרב קניאבסקי, עליו שלום, רב יעקב ישראל קניאבסקי, הסטייפלר, היה לו פרצוף כמו אריה, ככה. הוא היה שואג. למה הוא לא היה שומע טוב באוזניים. אז הוא, אתם יודעים, בן אדם, ששמתם לב שאתם תפעים, שמים אוזניות, ואתה שומע מוזיקה ואתה מדבר, מה קורה? אתה צועק, משוגע. לא שומע, לא צועק. אז הוא היה נותן שעגות, אנשים חושבים שהוא צועק עליהם, הוא לא צועק עליהם, פשוט לא שומע טוב. אולי שומע. אח שלי היה אצלו, לא הרב דניאל רמי, צעקה, הוא רץ על... הוא היה שואג, פחד ימין. אז הוא הסטייפלר עליו השלום, הוא היה בן אדם מאוד תקיף. שואג! הוא לא היה אחד שמחלק עכשיו קומפלימנטים וזה. יום אחד הוא נוסע עם נהג מונית. אתם יודעים, פעם נוסע עם איזה נהג, אז הוא אומר לו, הוא רואה שכל רגע הוא מעביר הילוך פעם, אתם יודעים, היה הרבה מכוניות עם ידית הילוכים. הוא לא מכיר את העולם הזה, הוא חוץ מלמוד תורה לא מכיר כלום. אז הוא רואה את כל רגע מעביר הילוך, הוא אומר,
אתה תיסע, אני אערבב לך את הדלק. תיסע, תיסע, אני אערבב לך את הדלק. אמר לו הרב, זה בסדר, לא צריך. אתם יודעים על מה אני מדבר לכם? הם לא היו בעולם הזה בכלל. אז הסטייפלר עכשיו נוסע איתו באוטו עם נהג מונית. אתם יודעים, הסטייפלר יושב לידך, אתה יודע איך אתה נוהג? אתה מקובץ, אל תפחד שהוא איתך בבת. פתאום הסטייפלר מסתכל ואומר לו, רבי יד, רבי יהודי, אתה מניח תפילין? כן הרב. נראה לי אפילו לא היה מניח, אני אומר כן. מהפחד. שבת אתה שומר? אומר לו כן. כל הכבוד לך. אתה מתפלל שלוש תפילות ביום? אומר לו כן. אתה קובע עיתים לתורה? אתה הולך ללמוד? כן או לא? כן הרב, אז למה אתה אומר את זה כזה חלש? הרב, לא נעים לי, אני לא יודע איך להגיד לך את זה, אמרנו מה? אני לא יודע איך להגיד את זה לרב, אני הולך, זה לא שווה כלום. לא שווה לימוד תורה? כמעט תוריד לו כפה, למה לא שווה? לא הרב, אני אף פעם לא שומע כלום, איך שאני מגיע, הרב שמדבר זה כמו שיר ארס, ישר הראש שלי על השולחן, מתחיל לקדוח. קודח, כל השולחן חתכתי. סטייפלר מסתכל עליו, באיזה אהבה, אומר לו, אני מקנה בך. מה? סטייפלר מקנה לך, הוא לא יודע להגיד מילים כאלה. הרב מקנה לי, אני אומר שאני יושן. אומר לו, אני מקנה בך. אומר לו, מה הרב מקנה לי? אומר לו, אתה מזלזל בזה? אתה יודע מה אתה חשוב אצל השם? אתה בא לשיעור ואתה נרדם ואתה עוד פעם בא ואתה נרדם ואתה עוד... למה אתה בא? כי אתה מעריך תוירה. אתה יודע כמה השם אוהב אותך? תן לי ברוכה. מה? סטייפלר מבקש שיברך אותו, הוא כמעט מת. ולערב, תן לי ברוכה. אתה מבין מה אני מדבר לכם? סטייפלר, זה לא חד שאתה לדבר שטויות. אומר לו, אני מדבר איתך בשיא הרצינות, אשריך, השם יתגאה בך. אז מה אנשים עושים? לוקחים את הכל לצד השני, לצד הייאוש. הלו, זה שיטת היצר, הוא רוצה לקבור אותך. הוא רוצה לתת לך תמיד להבין שאתה כלום. באת להתפלל? התפללת? אשריך. תשתדל תמיד יותר. אני לא רוצה שבן אדם ייקח את מה שאני אומר אחורה. ייקח את זה קדימה, למנף. תנסה תמיד להיות יותר טוב. אבל גם אם לא הצלחת, הצלחת. הבנת מה אני אמרתי? גם אם לא הצלחת, הצלחת. כל צעד שלך. עוד פעם אני חוזר על אותם מילים של גיל אסטרום, שהיה האסטרונאוט הראשון. צעד גדול קטן על הירח, צעד גדול באנושות. רבותיי, פה בעולם הזה אנחנו רואים את המעשים שלנו קטנים. אבל אתם יודעים שהמלאכים מסתכלים לנו מלמעלה? וואו, הוא הניח תפילין! וואו, הוא תתף בציצית, הוא מניח תפילין, יו, אמר בכל, יו, אמר עכשיו קריאת שמע מצוות עשה מדברייתא, יו, המלאכים רועדים. ואתה רואה את זה כמובן מאליו. רבותיי, אני שואל אתכם שאלה, דברים שהיו נראים לנו כמובנים מעליהם לפני שנה, היום הם מובנים מעליהם? פעם, שנה שעברה, שהלכת לחתונה, ורקדת עם אנשים, הרגשת בזה משהו מיוחד? והיום הם פתאום יפתחו את האולמות. יא! אם פתאום יגידו, תוריד את המסכה. יא, אני בלי מסכה, יא! יודע, טמבל, אתה כל החיים היית בלי מסכה. לא ידעת להאריך, כי זה היה. בשנה שעברה לא היית בליל הסדר עם המשפחה, השנה מקווים שהיא תהיה בליל הסדר, שאנשים יוכלו להיפגש. פעם הרחת את זה? ידענו להאריך דברים שיש לנו, שהיום חסרים לנו ואנחנו משוועים כבר לצאת מהם? הרחנו בריאות? פחדנו ממשהו? חבר'ה, בשואה? כשלא היה לאנשים על מה לאכול, רבו על קליפה של תפוח אדמה. יכולנו להרוג אחד את השנים של זה. כי הם הבינו שהחיים שלהם תלויים בזה. היום אנשים מעריכים אוכל. כשאין, מעריכים. כשיש, מזלזלים. רבותיי, בשמיים זה כל הזמן קטע עניין של אין. כי מבחינת המלאכים אין. לא יכול להיות שאדם יציר חומר מסוגל לעשות את מה שהוא עושה. להילחם ביצר רע כל כך גדול. כל מעשה שלנו שם נראה ענק. קטון וגדול שם הוא. תדע לך, שם מסתכלים עליך בהערצה אין קץ. אל תיכנע, בן אדם. רבותיי, אני אומר לכם, כל אלה שנפלו, זה ממש נפלו על פרש. זה המילים, אני קורא למילה רחובית, פרש, אבל נפלו על כלום.
יכלו להיות גדולי עולם. עם כל הנפילות שלהם, אדרבה, כל נפילה הייתה מרימה אותם יותר. אבל הם בחרו להתייאש ולזרוק את עצמם לזרועות הייאוש, והיום אתה רואה אותם גמורים. לא בית, לא משפחה, לא תורה, לא בשכורה. אני אומר לכם, אני פוגש אנשים, נקרע לי הלב, אני זוכר אותם. הם היו תחת הידיים שלי, אני זוכר אותם בשיעורים. אני ראיתי את הפוטנציאל שיש בהם, בתור אותם היום. אם יכולו לדפוק את הראש בקיר, הם דופקים אותו בקיר על הטעות שהם עשו, שהם לא שמרו, שהם נכנעו, שהם נפלו לזרועות הייאוש, שהם הגיעו למצב של ייאוש שלא מדעת. חבר'ה, אסור לנו להתייאש מכשום מצב, לא משנה מה עברת. בעיות כאלה או אחרות, לא משנה מה, מי, למה ואיך, השם סיבב, אין מקרה. השם רוצה שכך יהיה, אז כך יהיה. אתה לא יודע מה טוב לך, אולי זה המצב הכי טוב בשבילך, מה אתה מבין מהחיים שלך? לך זה נראה נפילה, אולי זה העלייה הכי גדולה בחיים שהייתה לך. אח שלי נפלתי, קיבלתי סחורה על הפנים, בסוף פתאום מתגלה לו שזה אוצר. מה אתה מבין מהחיים שלך? אתה יודע מה טוב לך? מה אתה מבין מהחיים שלך? אנחנו מבינים כלום. אחים יקרים, העבודה הכי גדולה להגיע לחג, לחג הפורים, לפרשת זכור, בימים האלה, לחודש ניסן, חודש של ניסים, לגאולה. בשביל להגיע לגאולה, חייבים להגיע לגאולה עצמית בתוך הבטן שלנו. לדעת להאמין בעצמנו, אח שלי. לדעת להאמין, לפני שאתה מאמין בקדוש ברוך הוא, תאמין בעצמך. כך אומר הרב ירוחם ממיר, מי שלא מאמין בעצמו לא יגיע לכלום. הוא אומר שזה יותר גרוע מכפירה. אתה חייב להאמין בכוחות שלך. אתה חייב להאמין שאתה יכול לנסוק ולעלות. ברגע שאיבדת את הכוח הזה, דע לך, קברת את עצמך. אני רוצה ביחד איתכם להתפלל לקדוש ברוך הוא, שייתן לנו את הכוחות האמיתיים הללו, לדעת להכיר בערך הנשמה הגדולה שלנו. כמה כוח יש לה לשרוד ולעבור ולא להיכנע ופשוט מאוד לעמוד על הרגליים. יתרו אומר למשה רבנו, פרשת יתרו, וציווך אלוהים ויכולת לעמוד, וגם כל העם הזה על מקומו יבוא בשלום. תדע לך, אם ציווך אלוקים, אתה יכול לעמוד. תדע לך, בסופו של דבר, הכל יבוא במקום בשלום. אבל תאמין בזה, שאם ציווך אלוקים יכול לעמוד. אם השם ציווה אותך, אתה יכול לעמוד. גם אם נפלת, אתה יכול לעמוד חזרה. אל תתייאש. תמשיך הלאה, עם כל הקשיים. עם השיניים, בסוף אתה תצליח. כולם בסוף יראו אותך, כמו דוד המלך. דוד המלך כולם צחקו עליו. זלזלו בו, כל הזמן, למשך כל ימי חייו. אפילו אחרי שהוא נפטר, בוא נסיים בגמרא הזאת. הגמרא מספרת, שבשעה ששלמה המלך בא להיכנס לתוך בית המקדש, רצה להכניס את ארון האלוקים, אמר, אתם מכירים את המזמור הזה? שאו שערים ראשיכם, וינסו פתחי עולם ויבוא מלך הכבוד. השערים, אומרת הגמרא, חשבו שהוא אומר על עצמו מלך הכבוד, קפצו עליו שערים לבלוע אותו. השערים עשו לבלוע אותו. הוא אומר, מי זה מלך הכבוד? אתה! אמר להם, השם, יסוד זה גיבור, אני חשבו שלא. חזרו חזרה. שאו שערים, ראשיכם ינסו פתחי עולם ואומר כבוד, מי זה כמה כבוד? אומרת הגמרא, לא נפתחו השערים, דבקו זה בזה, אי אפשר לפתוח אותם. אתם יודעים מתי הם נפתחו? אומרת הגמרא, בשעה שהוא אמר שלמה, זוכרה לחסדי דוד הנאמנים. איך שהוא אמר את זה, נפתחו השערים. ובאותה שעה אומרת הגמרא, תקשיבו טוב למילים הבאות, נהפכו פניהם של שונאי דוד כשולי הקדרה. אתם יודעים מה זו שילם של הקדרה? תחתית. איך היא? צבע שחור? הכל שחור? זה הפרצוף שלהם, יא אסוואד, שחור. יא, דוד היה צדיק, אנחנו לא מאמינים, מפתח השערים! בוקר טוב! לכל הציניקנים שאומרים אם מי שחטא אין לו תקנה, בבקשה. בתשובה שהתקבל בשמיים. לא נפתחו השערים בזכות שלמה עם כל גדולתו שבנה את בית המקדש. זכות אף אחד. זוכה לחסדי דוד הנאמנים. נפתחו השערים. זה הכרטיס. חיפשת את הכרטיס המגנטי שיפתח את השערים? דוד המלך. מה הוא? בעל תשובה אמיתי. נאום דוד בנו ישי ונאום הגבר הוקם על. הקים עולה של תשובה. המלך? לא בבית מדרשנו. בחוץ. מחות תמחה את זכר המלך מתחת השמיים, לא תשכח. תזכור, הוא בא כמו נחש, קולה כנחש יבוא בשקט. הוא מנסה לנשחור, נשוח אותך בעקב, למטה. מקום שלכאורה לא מרגישים כלום. בסוף, הנקודה הקטנה הזאת היא. נחש, טק, לא רואים כלום. בקושי, כמו מזרק, מה, כמו בדיקת דם. זה עולה למעלה, מהעקב, מחלחל בדם. עולה לרגליים, עולה עד ללב, עד שמשבית אותך.
נתת לו להקוץ אותך? נתת לו להקוץ אותך? האמנת לו? שאתה לא שווה כלום, דרך זה יביא לך עד הלב, זה ישבית אותך. אל תתייחס אליו. הוא ישובך, אתה תשופנו ראש, הוא ישובך עקב. הוא יבוא מעקב, תבוא לו, תדרוך לו על הראש. מה זה הראש שלו? הראש שלו זה ההתחלה שלו. איך שהוא מתחיל, אל תשמע לו. ראש זה התחלה, עקב זה סוף. הוא בא בהתחלה, איך הוא בא בהתחלה? זה לא עבירה בכלל! מה אמרנו? זה לא עבירה! זה כן עבירה, אני לא עושה. הוא ישובך, הוא ישובך, אתה תשופנו ראש, בהתחלה אל תשמע לו. הוא ישובך עקב, אבל הוא יבוא גם בסוף, אחרי שעשית עבירה. אין לך תקנה! אני ישובך ראש. הלו, אני ראש בני ישראל. אני בן של מלך, אני שווה. אני מסוגל לקום. אני אעמוד על הרגליים ואני חוזר להיות ראש. זהו הניצחון הגדול שלנו רבותיי, את עצר הרע וכל אחד צריך לדעת. אנחנו חייבים להיות חזקים. ורק עם זה אנחנו נגיע עד לגאולה. עקבתא דמשיחא אנחנו נקראים. עקבים של עקביים, דור העקב, שבא לקראת המשיח. עקב רבותיי הוא מחוספס, הוא חזק, הוא גס, אמנם, אבל יש לו כוח ללכות לדרוך על דברים קשים ולהמשיך להתקדם קדימה. הוא לא רואה בעיניים. זה הדור שלנו. זה דור שלא רואה בעיניים. הולך קדימה ונלחם ולא מפחד מכלום. נזכה בקרוב לגאולה אמיתית ושלמה. אמן, כן יהי רצון, חזקו ואמצו. רבותיי, אני עוד פעם חוזר. זה אומר. זכר לנו חצי השקל. מי שלא נתן, בבקשה לתת, בבקשה לדאוג גם עד שבוע הבא, לדאוג לאחרים, משפחה, חברים, לאסוף ולקבץ מהם. רבותיי, תהיו חבר'מנים, תהיו רציניים, תהיו קצת חיילים, ותאספו את הכסף הזה לעזור לישיבה שלנו, רבותיי, היום במסכן הבן שלי, אני מרחם עליו, תאמינו לי. אני לא שקוע בזה, אז לכן אני פחות לא מרגיש את זה, אני יותר שקוע בלימוד, אבל יש לי מתעסק. אבא, היום עוד 8 הוראות קבע מתבטלו. אבא, היום, כל רגע מתבטלים, מתבטלים, מתבטלים. רבותיי, זה מטורף, אני אומר לכם, זה כמו גשם. אנשים לא מבינים על מה אני מדבר. יש לכם הזדמנות לזכות מישהו שיעשה הוראת קבע, שריכם. לפחות זה לא. עכשיו, באמת האנשים נותנים בזכר לא חסר שקל. תגיד להם, חילונים גם נותנים. תגיד להם שזה דבר שמציל את האדם מצרות צרות, לכפר על נפשותיכם, זה פודה את האדם מצרות. תביא, שיביא עליו, על הילדים שלו. עוד כל אחד מביא מכאן, מפה, משם, מפרוטה לפרוטה, מצטרפים לחשבון גדול, ובוודאי שזו זכות גדולה שלכם לעזור. דבר שני, שבוע הבא פורים, מעות לאביונים. אתם, מתנות לאביונים, אני משער לעצמי שאף אחד לא הולך לחפש עכשיו בפורים אביונים ברחוב. אז מי שרוצה לדאוג להם, יכול לתת לנו, ממנה אותנו שליחים, שאנחנו נותנים את זה לאביונים ביום פורים, ויש לכם זכות גדולה. אז מי שרוצה יכול לתת כבר מהיום, כי במייל הזה, מי שנתן מעות עכשיו לביונים לא יוצא ידי חובה. אבל כשאתה מנה אותי שליח לתת את זה בפורים, אתה יוצא ידי חובה. אז מי שרוצה, ודאי שזכות גדולה, וגם פה, לדאוג לאחרים, שבאמת ידאגו לעזור לעניים, רבותיי, העיניים שלהם נשואות לזה ומחכים לזה, ובעזרת השם משמח אותם, ומי שמשמח את הביונים, ודאי שהשם משמח אותו בעזרה. ברור העולם משמח אותנו, שמחנו, כימות עין איתנו, שלא תראינו רע, אמן כן יהי רצון.